קם בבוקר, יום יפה, הולך לאמץ תינוק עם המון קפה. התחלתי. אבא, לאן הולכים? הולכים לבית! טם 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 טם! There's a fire that I won't slay. There's a fire but no fire brigade. Out our souls tonight. We are losing this fight. Oh, out our souls. מה קורה חברים? כאן מטזינג גיימינג כפתור. גנרל. יש פה כפתור, תוציא אותי מהעגלה. והיום אנחנו הולכים לשחק ברובלוקס. מה הכפתור הזה עושה? כלום. זה לברוח מאבא שלי. תפסתי. בוא לעגלה! או שתלך ללול שלך, לא אכפת לי. אתה יודע שיש פה עוד קומות, אני יודע מאיפה. קוקו! לברוח. לא רואה את עצמי. לך ללול, תינוק רע! תעזוב אותי. זה עלול? לא, ייי. ניכנס למגירה. שיט. מגירה. קוקו! איפה אתה? הנה. קוקו. אבא, הוא בנו 2. תעזוב אותי, תהיה בגוף ראשון. אני בגוף ראשון, מטומטם. אתה בגוף אחרון. מטומטם. לא, אתה בגוף אחרון. קוקו! קוקו פלט! אתה בגוף שלישי, לא רוצה. אני בגוף ראשון. בגוף שלישי. מה, אז מה להיות בגוף שלישי? אתה בגוף שלישי, אני לא רוצה שתהיה בגוף שלישי. לא, אני בגוף ראשון, אני שואל אותך אם להיות. לא. אז למה אתה אומר לי? פלט! נתקע לעכבר! טוב, מה אתה רוצה לעשות? עפתי מהעולם. יש. מה זה, תראי, גידלתי זקן, אבא. מה, יש לך זקן? כן, גידלתי זקן. בלי! גידלתי זקן, איזה כיף. מה, כבר יש לך זקן? כן, כבר גידלתי לא זקן. ידעתי שאתה כל כך מטומטם, ולא ידעתי שאתה... שיט, אני לא רוצה ליפול למים! אוקיי, זה... יאללה, בוא כבר. טוב. אני בא בסקייטבורד. בסקייטבורד סטייל. טן אתה טן בחול, טן. שנייה. בואינג בואינג. שיט! יאללה, כבר. לא, נפלתי! לצית. מגיע לך. אני יכול. איפה הבית שלי? איפה תינוקי מתחבא? איפה תינוקי מתחבא? בגוגוגה. איפה תינוקי מתחבא? גוגגיגה. איפה אתה מתחבא קטן? גוגוגה. למה יש לך שחור על הפנים? אמרתי לך, גידלתי זקן. מה? איפה אתה? התחשמלתי. אני עדיין חי. קיקבו. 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 ראיתי לך את הצל. מה? ראיתי את הצל שלך. אין פה צל. אז סתם ראיתי משהו. אין סיכוי שאתה מוצא אותי. למה? ככה. למה אתה אומר את זה, בני? זה כאילו...
סוכה פלט! אבא, אני יודע לפתוח. תבשל אותי, אבא. בשמחה, תיכנס רק. אני מספיק גדול, אני גדול יותר מדי. הנה, פה תבשל אותי פה. אני תקוע. לא אותך. לא! כן. אני מצטער על רעשי הרקע ממני. אבא, אני רוצה להיכנס למיקרוגל. אבא, אני לא יכול להיכנס למיקרוגל. חמוד. איפה אתה? הנה אתה. בוא נשחק מחבואים. אוקיי, אני סופר. בקומה הכי גבוהה. לא! אתה תתחבא איפה שבא לך. בקומה הכי גבוהה אתה צריך לספור. כן, אתה יכול להתחבא בכל הבית, אבל לא לזוז מהמחבור. כן. פה זה הקומה הכי גבוהה, בוא אחריי. לא, הקומה הכי גבוהה, בוא תראה איפה היא. היא כאן, היא לא שם, היא כאן. נו, זה מה שאמרתי לך. נו בוא. פה זה הקומה הכי גבוהה, אז בוא. אני בא. אני סופר פה. טוב. אני סופר עד 20, תעצום עיניים באמת אבל. אל תדאג, נו ברור. אבא, אני תאום שלך. רק שאני יודע לגדל זקן יותר מהר ממך. כי התקלחת. יאללה כבר, יאללה, תסתובב. טוב, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. לא יודע מה אמרתי. כל מי שעומד ומזדדה ומפנה הוא העומד. אתה יודע שאסור לך להתחבא קרוב לחדר שלי, אסור לך. אני יודע. אחרי זה אתה תעמיד אותי, ואני אהיה עומד. וואי, מחשב עושה קולות. שקט מחשב, שקט. היא אומר למחשב שלו שקט. אני. נתקע לי! נכון. נתקע לי, לא כן! איפה זה? זה כאן? לא. 1, 2, 3 שם. 1, 2, 3, 7. אמרתי אותך. יאללה, 1, 2. לוגן, חכה, תסתובב. לוגן, תסתובב ותעצור. אני רואים שאתה מסתובב את הפעם. בואי, שולחים לי כל שנייה בקשות חברות, זה מציג. גם לי, אני מאשר. לא, אני מביא לכולם בלוק. חכה שנייה. יאללה. חכה. אני מביא לכולם בשרת בלוק. בופ. 1. נו, חכה. זה יהיה קשה, אתה יודע. מה? לעשות לכולם בלוק. זה קל. זה הרבה זמן. 3. חכה שנייה. אני לא יכול ללחוץ על איזה מישהו. עשיתי לכולם. היית מאמין? כן. שנייה, חכה, גם אני רוצה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. ביי. אתה ראית איזה תינוק חכם אני? לא. אבל אתה מכיר את הבית הזה יותר טוב ממני. אתה גדלת כאן, אתה הפלצת כאן. מה לא עשית כאן, אה? זה היה כל כך קל. זוז! אני יכול! הרסתם שלו שם! לא, קסמק! 1. אבא, אני יכול לפרוט מהחלון? לא. טוב, אני לא רוצה לשחק מחבואים. אז מה נשחק? לא יודע, זה מתחיל שעמם. מה נשחק, בני? לא יודע, אבל זה מתחיל שעמם. אז מה, נגמור את הפרק? לא.
רוצה לראות משהו? לא. נו כבר, אני לא רוצה שיהיה יותר מדי ארוך. תינוק יתאבד. לא, הנה, אני באה אליך. אז בוא נגמור את הסרטון כאן ביחד ואז. רגע, בוא שנייה. אני באה אליך. תבוא עם סקייטבורד. כן, אני באה עם או שאני סקייטבורד. אאסוף אותך עם סירה, רוצה? לא, הנה, אני באה עם סקייטבורד. כן, אני אאסוף אותך עם סירה. אני באה עם סקייטבורד, אני רוצה לעשות לך הפתעה. טוב. בינתיים אני לא רואה שאתה בא. בא. מה אתה רוצה? זה סקייטבורד, קשה לסלוט על זה. אני טוב בו. ותבוא ותתיישב איתי בסלון ואז נסיים את הסרטון. תגידו לי מה אתם חושבים על האינטרואים החדשים שלי. שלום לך. אוקיי, היי חיידק. אז בוא נשב על הספה ונגמור את הפרק. אני נראה כמו מקק. אז נו כבר, תתכונן. אני לא יכול לשבת פה. יופי, גם... נו יאללה, אז אתה מוכן? אז לייק סאב ותגובה טובה ביאללה ביי, מקווה שנהניתם.